מה עכשיו אנחנו זוהי בלדה לבאים ללידה. לי קוראים תמר. ולי קוראים שיר. וננסה שהקטע יהיה מהיר. תסלחו לנו בכל זאת, אנחנו במגמת ספרות. אבל באנו לפה מטעם שליחות. כדי שלא תעשו איזו שטות. ותעברו את התיכון בקלות. כי כשאתה מגיע ללידה, אתה מהר מאוד מבין שאין מקום לטעויות. צריך ללכת ל5 יחידות. לשחק שחמט בהפסקות, להתחנף למורות, להשיג מאיות, לצאת לבלות. כי אתה רוצה להוכיח שאתה מוצלח. בפיזיקה והיסטוריה ותנ"ך, ואתה רוצה להוכיח שאתה מאלה שיודעים לבלות ושותים, לא צהוב, אבל אוהב את הצופים. איך אפשר להצליח עם כל כך הרבה תפקידים? בואו לא נשקר לעצמנו, ידענו קצת למה אנחנו נכנסים. ב-1 לספטמבר לפני 4-5 שנים, כולם אמרו לנו זה הבית ספר של החכמים, אבל מה זה בכלל השטויות האלה? אתגרים. והיום אנחנו יכולים להגיד שלקחנו על עצמנו את תואר התלמיד. כתבנו סיכומים ארוכים להחריד. חשבתם ש30 עמודים זו פתיחה. למדנו על כתב מסודר להקפיד, אין לנו מושג אחד ותעזור לנו בעתיד. או מה צריך לדעת בשביל לכתוב מאמר, מה לעזאזל המשורר מנסה לומר. הנעליים האלה, לספורט זה מותר, עבודה בהיסטוריה ומבחן באזרחות, מעבדה בביולוגיה והכל באותו שבוע. די, אי אפשר, הלחץ לא נגמר. אבל בואו ניקח נשימה עמוקה. כי רק היום השני של ספטמבר, ועוד לא ממש התחלנו, אז הכל ממש בסדר ככה, וכן, כולנו יודעים שהיום כבר פותחים מחברות ולומדים. אבל על מי אנחנו עובדים? אנחנו כולה תלמידים. וכמונו בעולם יש מיליונים. אז זה לא משנה אם אתם במתמטיקה 5. אם ההורים לומדים פה, אם כבר קניתם אייפון 6. אם הלוקר שלכם מבולגן אש. אם רישיון נהיגה כבר יש. או אם אתם גרים בבית הכרם. עליף, פטיש, שמיניסט, זה משנה? אולי בשבילי מגמת תיאטרון זה לא מענה? מדעי המחשב, 4 יחידות בעתיד, תהיו מי שאתם רוצים להיות. אז היום בואו נבטיח להוריד את התוויות. אחרי כל זאת הסיבה שאנחנו כאן עומדות. כי נמאס לנו שאם אתה לא ריאלי, אתה לא גבר, ומתחת ל90 זה לא בסדר. אם אתה לא בתיאטרון, לא רואים אותך ממטר, טוב, אם יש לנו מזל, כבר הבנתם את המסר. אני שיר. ואני תמר. אולי לא עשינו את זה כל כך קצר. אבל העיקר שמה שהיה צריך להיאמר נאמר. אז רק דבר אחרון לפני שנגמר. רק תחשוב על זה. הרבה, קצת. היום, מחר, ואולי השנה תהיה מאושר.